טוב, אז יש לכולם, אז היום אני בעוד סרטון חדש. והמטרה שלנו היום זה 50 סאבים. כן, בואו נתחיל כדי שנעשה לכם היום לייב בערב. אז בואו נראה. כן, עכשיו פה. אוקיי, אז אנחנו היום צריכים לנסות להשיג דברים שווים. לפחות משהו אחד שווה. הצלחתי קומה! אז גיא, אל תצעק, אז אנחנו ננסה להשיג דברים מטורפים היום. בואו נתחיל. עדיין לא עברתי קומה. גיא, אתה צריך לעשות הרבה. אני ממש רוצה את הכיסא, מצאתי טוטו, זהו. אבל כאילו ממש קשה להשיג אותו. טוב, שלום לכולם. אוקיי, אז אני אצא לשרת אחר. או זה יחזיר אותי נראה לי לאותו שרת, אני אומרת לכם. אנחנו צריכים למצוא מישהו ולגנוב לו. לא סתם. אני כבר גנבתי. הרבה מאוד גונבים, אז גם אנחנו. בואי תגנבי משלי. רוצה לגנוב משלי? די גיא. טוב, אז אני רואה שהשרת הזה לא טוב. אנחנו ניכנס לשרת אחר. נראה לי יש פה שרתים טובים. כאילו לוקח מלא זמן עד שנכנס לשרת טוב, עד שנכנס לשרת טוב. כל הטובים את זה. אז זה ממש מעצבן. אוקיי, זה נפתח. לא. זה מעצבן זה. אוי, איך הוא סגר את זה? בסדר, יכול להיות שהוא שם בלתי נראה. אני יודע. אני איתך נכנס. שרת אחר. יש פה משהו 7.5 מיליון. אני רוצה דברים מטורפים. איפה את? אוקיי, הוא יצא. אתה לא בשרת שלי. עכשיו נכנסתי שרת. בסדר. אז אנחנו ננסה להשיג דברים מטורפים. בונקה אמבלבוט. חוץ לדניאל. אז רק הבעיה שיש לנו דברים ממש גרועים. כאילו, לא, אין אנשים טובים שאפשר לגנוב להם. אין לי למה לגנוב אם זה לא טוב. כאילו, אין לי... בשביל לעשות לייקים. דניאל. אין לי טעם. וואי. יש לו דברים טובים. הוא בטח נתן לי בלוק. משהו כזה. טוב, אנחנו צריכים דברים מטורפים. אומייגד, אתם רואים את זה? אתם רואים מה שאני רואה? 39 אנשים. לא אמרתי את זה, כדאי שתבואו עם פופקורן. סרטון הזה הולך להיות ארוך. מה פופקורן? שקט לך לפופקורן. וואי, נכנסתי להיות עכשיו. זה שרת גרוע. אומייגד, מה לא? אני בינתיים גונב. יש פה לגמרי. ניתן לו מכות. נו, מכות. תעשו 1000 לייקים לדניאל והיא תעלה סרטון הבא. אומייגד. לא, די, אני רוצה את הלגנטי, משהו כזה. שלא בונדה. אין מצב שאני נותנת למישהו לקחת. או שלסגור את הבייס. או שלא יודעת מה, אני לא מוכנה לוותר. וואי. זה מטריף אותי הכוכבות האלה. מה? נו. מה יש לו? מעצבן, מטריף. אומייגד, זה מטריף אותי זה. La vacca Saturno Saturniта. אוקיי, אני כוח. תגנבו אתם. אני גונב. אמרת
אף אחד לא עושה עם זה כלום. אומייגאד, אין מצב שניתן לו לגנוב את זה. גנבתי מלא כבר. Orangutini ananasini. הוא מדהים. לא, לא, אל תרביץ. לא תרביץ. כן, כן, כן. אני יודעת, זה משהו מטורף. גם אני מנסה לקחת הוא אותו. מטורף, הוא מטורף. הוא שלי. מישהו תרביצו לו. הוא שם. פה. לא, לא. אוי, סוף סוף הוא סגר. La vacca Saturno Saturnita. אני פשוט נהדר. תהיו טוב. כאילו, כולם ניסו לגנוב את זה. מעניין, יש פה מטורף. הוא לא. וואי. אומייגאד, מה? מעניין, איפה את? וואי, יש מלא זמן, זה לא... אני שם את זה למה? איזה חכם. מה שלי, אמרתי לו קרוקודילה פה. צריך רק אותו בשביל זה. במ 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 במ. יאללה, בוא ננסה להיכנס לשרת אחר. הנה, תסתכלי. צריך רק פה מרדילה קרוקודילה. שזה... אומייגאד, אומייגאד, למה שאני שיחק יש מלא אנשים? לא, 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 לא. אתה לא גונב. בבקשה. תפסיק לצאת. יש לך דברים גרועים. די, אתה לא... שטובים. הוא גנב לי משהו מטורף. די, כולם נכנסים וגונבים לי רק אחד. מטורף. אתם לא תצא לי מהבית. יחוץ מהכל. וואי, כולם ניסו לגנוב לי דסט. דניאל, אתה די בבית. וואי, למה? אני נכנסת אותי רק לשרת הזה, זה מעצבן, זה מטריף. אתה איתך. לא נקב. מה זה? בא לי לקחת לו. אוקיי, הוא לא ייתן לי, נכון. לא הבנתי למה זה לא נתן לי. או שהוא נתן לי בלוק. או... למה כולם גונבים לי אותו? יו, אני צריכה אותו, תשמור עליו. הוא טוב? למה? מה, את רוצה לגנוב לי אותו? לא, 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 לא. למה את צריכה אותו? כי אני צריכה אותו לפה. אבל אני... אז תביא לי את בומברדילו קרוקודילו. תעזור, מצאתי בומברדילו קרוקודילו. איפה? איך זה נפתח? תקפוץ. תקפוץ, אני אראה אותך. קופץ. איפה? זה? ליד בית. עוד שנייה זה נפתח. תגידי לי מתי נפתח לי הבית. אני אקנה את הבומברדילו שלי. פתח לך הבית עוד 20 שניות. בוא נראה מתי זה. סמסים. עוד מעט. הנה את, דולפין. אוקיי, סבבה, אני שומעת לך על הבית. אוקיי, אני רואה שאת דולפין. מהר, מהר, מהר. כי- בכנס! אני גם צריכה להספיק לקחת את זה. אני גם אקח לך את ה... אני אתן לך את הזה. נפתח לי בית, תגני עליו, ואז אני אתן לך את זה. ברור. תיתן לי לפני שאתה עושה את זה. תפתח לי. לא, אל תמכור את זה. תפתח לי. פתחתי. מהר. תן לו מכה, תן לו. פתחתי. נו, לא, אתה נותן לי. אני לוקחת, חכה. מהר. Giraffa Celestre. לא, גנב עוד פעם. אני יוצאת, חכה. רגע, את גנבת. חכה, אל תעשה. אל תלחץ, חכה. ובום, רגע. אוקיי, תלחץ. זה. שיעשה לך. פה, על הקומה. אתה צריך עוד כסף. אז אתה יכול לקחת לי. אני פתחתי לך. לך תיקח, לא פתחתי. יצא לי מהבית כבר. רגע, לך תיקח, הבית פתוח, יכול להיות. רגע, יש איש שבבית שלי והוא לא זז. הוא רוצה לגנוב. בסדר, שיגנב. די כבר, יואו. אני לא רוצה. מה זה?
הוא לא נותן מכות. בסדר, מה אכפת לך? אומייגאד, כמה הם... למה מתתי? אני לא מתתי. אני מוכרת הכל. תיקח לי, למכור, אני גם מוכרת, את חושבת עלי. למה? מכרתי. למה? כי אני צריכה עוד מלא כסף. כי אני עצבנת. אוקיי. אני לא יכול למכור. אני לא מוכרת את אמרתי לו. צא מפה. למה אני לא מצליח לתת לך מכות? עד שנפתח לי בית. אני אתן לו מכות. לא, זה בלתי אפשרי. למה זה נותן? אמרתי לך, זה בלתי אפשרי. כי הוא... תפתח לי. תפתח לי. רגע, אני גונב. מה שאתה גונב זה הדבר הכי גרוע במשחק עכשיו. אבל זה כל מה שיש שם. בסדר. תחכה למישהו יותר טוב. אולי די כבר, צא לי מהבית. לא, הוא לא עושה כלום, פשוט עשה שכפול. זה לא באמת... הוא לא משחק. זהו. אתה רואה? הוא יצא. סוף נצפן. נצפנת ובטרוף. יוגה, זה הדבר הכי גרוע במשחק. מה אתה גונב את זה? זה כל מה שאני יכול. טוב, אז נראה לי נעשה חלק 2, אם יש ביקוש, יאללה ביי.